שלום לכולם. אני גד לוי גולן, מייסד Life in Motion, האקדמיה לטאי צ'יגונג. אני קורא לכם כאן מהאלפים האיטלקיים, הדולומיטים, להצטרף אלינו לקורס מדריכים בשיטת האלפה, אנרגיית האלפה של טאי צ'יגונג. אז, אם את או אתה, סטודנט או גמלאי, שכיר או עצמאי, בואו לחיות חיים של עוצמה, חיים של הגשמה. אני קורא לכם לשיחת התאמה איתי, 052-388-5552, ונשתמע. יס!